ורבותיי, ברשות הרב ראם וברשות הרמים וברשות כל הגדולים שעסקו בסוגיית ענף התכלת, נוחב בשיפולי בגלימתם ובכנף בגדם, וננסה לתת תמונה מקיפה ככל הניתן של מבנה ענף הציצית, של יחסי התכלת והלבן בתוכו, ועד כמה שניתן גם של משמעות המבנה הזה כמה שעדנו משגת. ונתפלל גם שיהיה רצון שנזכה שלימודנו יהיה לימוד לשמה, נזכה לגעת באמיתה של תורה ומתוך כך גם לתקן גם המרגלים, ולא תטורו אחרי לבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, ולזכות ולנחול את הארץ מתוך שמירת ברית הציצית שנועדה לתקן את חטא המרגלים ולהביא לתיקון הברית ולתיקון הכניסה לארץ. בזכות כך גם ניתן כוח לוחמנו, חיילנו, לממשלתנו, כל עם ישראל, לנצח במלחמותיו, לגבור על אויביו, נזכה גם להשבת החטופים במהרה בימינו. אני, השיעור יהיה בו חמישה קשרים וביניהם כמה חוליות, חמישה נושאים עיקריים. נושא ראשון בקצרה הוא מספר החוטים, בקצרה כי כבר עסקנו בזה בשבוע שעבר, ואני אעסוק רק במה שחיוני כדי להבין את מבנה הענף. בסוף הסוגיות הללו הן נושקות זו לזו, ותפיסות ראשוני אי אפשר באמת לנתק. תפיסה ודעה של ראשונים בשאלת כמה חוטים יש בה, כמה חוטים יש בכלל וכמה חוטי תכלת בתוכם, היא בהחלט משפיעה על המבנה של הענף בשיטת אותם ראשונים. ולראות את הדברים בנפרד זה צו לצו, קו לקו, ולא לראות את השיטה השלמה. אז רק מה שצריך בשביל הנושא של מבנה הענף, נעסוק בקצרה במספר החוטים, מספר חוטי התכלת, מספר חוטי הלבן, על פי כל אחת מן השיטות. זה יהיה קשר ראשון בקצרה. קשר שני, נעסוק במבנה הכללי של הגדיל, מה שאני מכנה יחסי גדיל וענף, אפשר לקרוא לזה יחסי גדיל וציצית, או יחסי גדיל ופתיל. זה בעצם השאלה המבנית הבסיסית, זאת אומרת לפני שנכנסים ככה אני מארגן את הדברים, אפשר לחלוק על עצם הארגון, אבל אני מארגן את הדברים, וכבר בארגון יש איזושהי אמירה למדנית, שיש את שאלת המבנה, שהוא קשור לעצם העובדה שיש גדיל, לכמה גדיל יש, לכמה ציצית יש, שליש, שני שליש, רובו, והיא שאלה אחת בפני עצמה שעומדת, והיא שאלת יסוד, שכבר בה יש המון משמעות, עוד לפני שאתה נכנס לפרטי המחלוקות בראשונים, של יחסי הכריכות והחוליות, כי יכול להיות שהמחלוקות האלו לא חולקות על עצם הנקודה של יחסי הגדיל והציצית, הגדיל והענף, או הגדיל והפתיל, וזה נושא שני שנעסוק בו, המבנה הכללי של הגדיל. נושא שלישי, מרכיבי הגדיל, שבנושא הזה עוד לא, אני אשתדל עוד לא להיכנס, בטח שלא בפרוטרוט, לשיטות הראשונים והאחרונים השונות בנוגע לאיך פותלים למעשה את התחלת היום, שלפחות באתר של פתיל תכלת מופיעים 2, 4, 6, 8, 10, 11 שיטות. אני חושב שהם לא שמו שם את הרב יעקב. אני חושב, אני לא יודע, אולי, כן, לא נראה לי שהם שמו. אז א' צריך להדכן אותם, שיכניסו את השיטה של הרב יעקב בפתילת התכלת. אבל אני, בשלב השלישי הזה שאני מדבר עליו, של מרכיבי הגדיל, אני אנסה עוד לא להיכנס לפרטי השיטות, כמה שאני אצליח. אלא לעסוק רגע בשחקנים שמשחקים בזירה, לפני ההתקדשות שלהם בפנים, שזה בעיקר מה? הקשרים, החוליות, זה השחקנים, קשר העליון, הקשרים והחוליות. בסוף, כל המחלוקות נובעות מאיזה דגש ואיזה מקום אתה נותן לכל אחד מהשחקנים בזירה. איך אתה מפרש מה זה חוליה, איך אתה מפרש מה זה קשר עליון, ואיך אתה מפרש מה זה קשרים וכמה קשרים צריך. אז כאילו ננסה רגע לעסוק במרכיבים ובתפקידם הלמדני של כל אחד מהמרכיבים, לפני שנראה את הממשקים ואת הממזגים ביניהם, ובקשר הרביעי נעסוק בשיטות השונות, בעיקר רמב"ם, רייבד ותוספות, נגיע אולי גם לחינוך ולשיטה של האדמו"ר מרדזין, ואם נספיק יותר מזה נספיק, זה יהיה הקשר הרביעי, וקשר חמישי, כמה שנצליח, אני אנסה לתת גם קצת מבט מחשבתי, שמלווה כל הזמן את הסוגיה, ביחסי התכלת והלבן, ואולי גם איזה מבט שמביא איזושהי התבוננות חדשה על העבודה שלנו עם הציצית, ומה אנחנו, על הכוונות הציצית, וריתם אותו וזכרתם, מה אני אמור לזכור ומה התהליך שהציצית אמורה להעביר אותי.
עד כאן הקדמה. שאלות על זה, על איך שאני מארגן את הדברים, ועל הנחות היסוד הללו? שאלות, הערות? אוקיי. אז עוד הקדמה קטנה, הנחת יסוד לשיעור, התכלת יותר חשובה מהלבן. אי אפשר להגיד את זה, הרי תאריך את שניהם, שאני אומר יותר חשוב. מה? מה הרשב"א אומר? כן, אז אני רוצה להגיד את זה כהנחת יסוד, שנכונה כמעט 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 לכולי אלמה, כהנחת יסוד של השיעור. זאת אומרת, מה זה יותר חשובה? זה לא שיש שני דברים שצריך את שניהם, אי אפשר להגיד על אחד שהוא יותר חשוב. אבל שבאופן כללי, התכלת יותר מושכת אל התכלית מהלבן. בסדר? זאת אומרת, היא מייצגת יותר את הקודש. זה נכון שבגמרא דווקא יגידו שמתחיל בלבן ומסיים בלבן שמעלין בקודש ואין מורידים. בפשט הדברים, כמו שנראה במבט ראשון, הכוונה היא שהלבן מקודש יותר. כך נראה מפשט הגמרא. רוב הראשונים לא הסבירו ככה. אבל כן יש איזה תשתית אולי לתפוס את הלבן בתור התכלית של הציצית. את הלבן כקדוש יותר מהתחלת, עוד רגע. ויש לזה גם תשתית מחשבתית שדיברנו עליה בשירים הקודמים, שכל מיני צבעונים יפים לחלום חוץ מהתחלת. יש בתחלת גם היבט בעייתי. גם בספרות המחשבה, התחלת יש בה את הכיליון. אז יש בה את הכיליון של המצרים, אומר המדרש, זה כיליון של הבכורות. אבל בסוף יש בה איזשהו כיליון, ולכן אפשר לבסס תשתית מחשבתית שתראה בלבן את היותר עליון מן התחלת. בסדר? אבל אני עדיין רוצה ללכת עם הנחת היסוד הזו כהנחת תקפה, שסוף כל סוף התחלת הוא הצבע של הקודש, הוא הצבע של בגדי הקודש, עליו נאמר וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, גם בהיבטים השליליים שלו אולי עדיין הוא העיקר, זאת אומרת גם בהיבטים המחלים, גם בהיבטים הקשים של התחלת, הם קשים כי הם טובעים מהמציאות להתעלות ולהתקלות אל הקודש, ולכן חשפה וגם קלטה נפשי, יש, התחלת היא העיקרית יותר או הקדושה יותר, והלבן בסופו של דבר הוא בסך הכל אולי מין כנף, אולי אפילו לא צריך לבן, בניגוד לתחלת שוודאי צריך, לבן לא בהכרח צריך, כפי רבים מהפוסקים, יכול להיות ציצית קשירה למהדרין בי שיש בה פתיל לבן אחד בכלל, יש בה נגיד שישה פתילים ירוקים ושתי תחלת, או שישה פתילים לא שחורים, אדומים ושתי תחלת, ולכן בפשטות הנחת היסוד שתלווה אותנו זה שהתחלת יותר חשובה מהלבן. אני אומר יותר חשובה כדי לשכך את האוזן, באמת זה לא עניין של חשיבות, במהות כמובן שיש להם תפקידים שונים, של כל אחד מהם תפקיד משלו, אבל כאן אחת יסוד שתעזור לנו להבחין ולהבליט את ההבדל בין השיטות, אז אנחנו נדבר על מי שמגדיל את נוכחות התחלת בציצית, כמגדיל את נוכחות הקודש, שאיפה אל הקודש, בגדי הכהונה שבקודש, שבציצית, ומדגישם את התחלת על חשבון הלבן או על חשבון המין כנף. אז זה הנחת יסוד שתלווה אותנו, ואני בעצמי קצת מערער עליה ואומר, יכול להיות שמתוך הלימוד נפתחת גם אפשרות להתבונן אחרת, ויש מגדולי ישראל שהתבוננו אחרת, וראו את הלבן בתור הצבע העליון יותר, גם אם אתם זוכרים בשיעור לפני שבועיים, דיברנו על זה שבספרות הפנימיות דימו את התכלת והלבן ללהבת הנר, שדולקת על הנר, נר השם נשמת אדם, כאשר החלק הפנימי של הלהבה הוא החלק של התכלת, האש הכחולה, התכולה הזאת, שהיא קרובה ללהבה, והחלק המאיר יותר, החיצוני יותר, אבל המאיר יותר, זה הלבן, האור הלבן, הבהיר, של הנר, שהוא כבר אנרגיה נקייה יותר ועליונה יותר מזו של התחלת. אי אפשר לה בלי התחלת, אבל היא אנרגיה נקייה יותר, ולכן יש יסוד ותשתית מחשבתית לדבר על העליונות של הלבן על התחלת, ואף על פי כן, עם כל זה אני רוצה להדגיש, שהנחת היסוד שתלווה אותנו, תסתמך על זה שהתחלת נמצאת בבגדי הכהונה, בבגדי הקודש, שעליה נאמר וראיתם אותו, תסתמך על פשטי המקראות, תסתמך על רבי מאיר, שהתחלת הוא מה שמזכיר את הרקיע ואת כיסא הכבוד, ותדבר על הנחכת התחלת כהנחכת הממד של הקודש בתוך הציצית בצורה בולטת וחזקה יותר. עיקרון התחלת אינו מעכב את הלבן והלבן אינו מעכב את התחלת, נכון? אז כאילו היינו עקרונית, הם שווים במעמדם אחד בלי השני, וכך נפסק לכאורה להלכה, נכון? שהתחלת אינו מעכב את הלבן והלבן אינו מעכב את התחלת, זה אומר עקרונית שאפשר לעשות ציצית מתחלת בלי לבן. מה זה?
כך, בעל המאור אומר שלא כך, הוא צודק על פי פשט גמרא. כן, בעל המאור פוסק כרבי. ש... מה? כרבי פשוט. הגמרא ש... פסקה כרבי. נכון, אני מסכים. הגמרא. אני מסכים, אמרתי שבוע שעבר, אני יודעתי פשט גמרא במנחות, היא באמת שהתחלת מעכב את הלבן, אבל הלבן מעכב את התחלת. בכללי פסיקה היה נראה לפסוק באמת כרבי מחבריו, מחברו, בסדר? אבל, וכך פוסק בעל המאור, אבל מקובלנו שהתחלת אינו מעכב את הלבן, אבל הלבן אינו מעכב את התחלת. והרמב"ן ועוד. אתה אומר את מה שאמרתי שבוע לפני שבועיים, נכון? שהרמב״ם שינה בלשונו כשהוא דיבר על הלבן שאינו מעכב את התחלת. באיזה הלכה זה ברמב״ם, מי זוכר? כן, הרמב״ם פוסק, התחלת אינו מעכב את הלבן, והלבן אינו מעכב את התחלת, כיצד? הרי שאין לו תחלת, עושה לבן לבדו, זה פשוט. לכן, אם עשה לבן תחלת ונפסק הלבן ונתמעט את הקמה, נשאר התחלת לבדו כשר. הוא שינה בלשונו ואמר, אין דבר כזה לעשות איתי תחלת בלי לבן. יש דבר כזה שנשאר לך התחלת בלי לבן, ואתה מדייק נכון, שבהקשר הזה אי אפשר להתחיל ציצית מתחלת. אתה תמיד צריך קודם כל מין כנף, ועליו לתת תחלת, וכך פוסק הרמב״ם על פי פשט הכתוב. מה זה? זאת סוגיה מאוד מוזרת. הוא מבין, מראה של ההתגלת כשוטו, ובסיפה, הוא מבין זה כבר קצת בשנה בלי. הרמב״ם, הוא לוקח את זה כשוטו, כן. אז דיברתי על זה פעם שעברה על פסיקת הרמב״ם, אבל אל תחזירו אותי לשם. הנושא של השיעור זה לא התחלת מעכבת הלבן והלבן אינו מעכבת התחלת. כי גם אם תוכיח לי כאלף עדים שאי אפשר לעשות ציצית תחלת בלי לבן, עדיין אני אגיד לך שהעיקר זה התחלת. זה לא קושייה על דבריי. אדרבה, אני אומר, זה מחזק את האמירה ש... שתחלת היא העיקר, ושוב, אמרתי בעצמי, להגיד תחלת היא העיקר זה אמירה בעייתית, בסוף, יש לך תחלת ויש לך לבן, אולי אי אפשר להגיע לתחלת בלי לבן, בסדר? אבל כאילו מה שאני מתכוון לומר, זה שבכלל אצבע, מי שמנחיח יותר את התחלת, מנחיח יותר את ממד הקודש שבציצית, על ממד הבגד החולי שבציצית. זאת טענתי היסודית, העקרונית, שאפשר גם לחרוג ממנה. עוד שאלות, הערות? אוקיי. בקצרה... מספר החוטים בציצית, אמר, אני אקצר שוב כי זה הנושא של שבוע שעבר. אז כמו כל שאלה בדיני ציצית, לענד, כמעט כל השאלות בציצית היסודיות נובעות מהמתח בין ספר במדבר לבין ספר דברים, שעליו עמדנו בהרחבה כבר בשיעור המבוא. ובמדבר יש לנו ציצית כנף ועליה פתיל תחלת. פתיל התחלת ניתן על הציצית הכנף, זה הווה לציצית ועל לכם לציצית. במושגים של מספרים, כמה יש כאן? זה במדבר, כמה חוטים? כמה הייתם אומרים רק במדבר? מה? כן? לא מספר כמה, אבל כמה הייתם אומרים? אתה עכשיו רוצה לדרוש מדרש הלכה. ולהגיד, התורה לא כתוב לי כמה. אבל אני עכשיו דורש מדרש הלכה, אין לי מסורת. מה? לפחות שניים, אחד לבן ואחד תחלת, אני מסכים. אין ציצית אלא יוצא, צריך משהו שיצא, ועליו שיהיה תיל תחלת. אבל בספר דברים יש לנו גדיל, ובגדיל בפשטות, גדיל זה לא חוט, וזה לא ציצית, וזה לא פתיל. גדיל, דיברנו על זה, הוא מעשה אבות, עובד גדילו, אומר התרגום, הוא משהו שנוצר כבר כתוצאה משילוב כלשהו בין חוטים שונים. ולכן ברור שיש כאן גדיל בעצמו הוא רבים, ובוודאי שכתוב גדילים, אז יש פה רבים די רבים. מכאן נחלקו בית שמאי ובית הלל, לפחות בגרסת הספרי במדבר, מחלוקת בין 3-4, והבנת בית שמאי שהלכה כמותם, זה שיש 3 פתילי לבן ורביעי של תחלת, כך בספרי במדבר. יש אומנם גרסה אחרת בספרי דברים, שלפי הנשמע של בית שמאי יש 4 לבן ו-4 תחלת, המשותף לשניהם שהגדילים הם רבים, והם מוסיפים לנו כאן את כמות החוטים בציצית, שאם היה לנו רק את במדבר, היה לנו פחות, 1, 2, לא יותר מזה, ו... למעשה יוצא ששאלת מספר החוטים היא שילוב מסוים בין במדבר לדברים, בין ציצית וגדיל,
סליחה, בין ציצית ופתיל של ספר במדבר, לבין גדיל של ספר דברים, והם יוצרים את שיטת בית שמאי בסופו של חשבון, שהיא זאת שנפסקה להלכה, שמשלבת חוטי תכלת ולבן, לדעת רוב הראשונים, ארבעה חוטים, רק, זאת אומרת שהופכים לשמונה לאחר גדילתם בכנף הבגד, לאחר כפילתם בכנף הבגד, ונחלקו הראשונים מה בדיוק התכוונו בית שמאי, כדלהלן, שלוש שיטות מרכזיות בראשונים, שיטת הרייבד, זה קצת כמו שנשמע מפשט דברי הספרי במדבר, שלושה חוטי לבן ופתיל תכלת, שכופלים אותם זה הופך להיות שני חוטי תכלת ושישה חוטי לבן, שיטת הרמב״ם, שזה חצי חוט תכלת, יותר נכון זה לא חצי, זה ממש, הרמב״ם היה מתכעס אם היו אומרים לו חצי, זה פתיל תכלת, פשוט תופרים את הפתיל הזה אחרי הכפילה, והוא אחד משמונה, ולשיטת רש"י ובעלי התוספות, וכמו שעולה אולי מפשטן של כמה סוגיות בבבלי, שתי חוטי תכלת ושתי חוטי לבן, שכאשר כופלים אותם הם הופכים לארבע חוטי תכלת וארבע חוטי לבן, ואיקא דאמרי בתוספות בבכורות וגם בתוספות אצלנו, שיש ארבע חוטי תכלת וארבע חוטי לבן, שכשכופלים אותם הם יוצאים שמונה חוטי תכלת ושמונה חוטי לבן, אלו שיטות הראשונים. מה עומד בבסיס השיטות? אז על הרמב״ם הסברנו בפשטות, הרמב״ם בעצם מחדש מעין דרשת חז"ל, פתיל אחד ולא שניים, מעין כאילו היה לו איזה מדרש קדום, או שזה מדרש שהוא יוצר מהבנתו את פשט הכתובים, וכיוון שכתוב פתיל אחד ולא שניים, זה מוליך באופן בלתי נמנע לזה שיהיה פתיל תכלת אחד, ופתיל תכלת אחד הוא אחד מתוך השמונה, שבפשט הגמרא יש שמונה חוטים, כמתבאר מכמה וכמה סוגיות, ולכן יש שבע חוטי לבן וחוט תכלת אחד. הרייבד, כמו שאמרנו, נאמן לשיטת בית שמאי, אבל כמו שהיא מופיעה בספרי, אבל גם אם תרצו, מה שבולט בין הרייבד לרמב״ם, שהרייבד לא שומר על הדיכוטומיה בין התכלת ללבן. זאת אומרת, הרמב״ם יש אצלו דיכוטומיה גם במספר וגם בתפקיד. יש שבע ואחד, תפקיד הלבן הוא להיפטל ותפקיד התכלת הוא לפתול. בסדר? התכלת, רק אם התכלת פותלים, ורק הלבן נפתל. אצל הרייבד כל המערכת הזאת נשברת. התכלת הופך להיות גם חלק מציצית הכנף שאותה פותלים, והלבן הופך להיות גם חלק מהפתיל שאיתו פותלים. זה כבר בהמשך. לכן אמרתי שיש קשר בין איך שכל אחד מסופר את החוטים לבין איך שהוא מעצב את הגדיל. כי הרב אלחנן, צריך פה להעיר. מה שאומר הרב אלחנן, ודאי שהוא צודק, במשכנות יעקב כתב את זה, שתפקיד התכלת לרמב״ם פותלו מתוכו הוא לפתול. וממילא אפשר להסתפק בחצי. וברור שתפקיד התכלת... זה לא שאפשר להסתפק בחצי, שהוא חייב שיהיה רק אחד. לא, אז הנקודה הזאת אני רוצה להעיר. יש שיטת רב שמואל בר חופני גאון, שמדבר על התפתלות בדיוק כמו הרמב״ם, ומדבר על פתיל אחד, כמו הרייבד. לפני שנדון על הרמב״ם, לא בהכרח מי שאומר פתיל אחד חייב לנתח את זה כמו שאנחנו ניתחנו שזה אחד ושלוש במשמעות של שוויון. הרמב״ם למד אחד ושלוש שהאחד תפקידו לפתול, רב שמואל בר חופני גאון אומר פתיל תכלת זה פתיל אחד שלם כמו הרייבד וכמו הרמב״ם. אבל לגבי הרמב״ם האיש, האם פתיל של הרייבד פסול הרמב״ם? ברור לי שפתיל של הרייבד לא בהכרח מוליד את תפיסת הרייבד ולא את תפיסת הרמב״ם. אבל האם לרמב״ם זה פסול? לשון הרמב״ם בתשובה אחד ולא שניים. ואני לא בטוח, אני מסופק בזה כבר עשרות שנים, האם אחד ולא שניים הכוונה לא צריך שניים, או אחד ולא שניים פירושו שזה פסול. כיוון ששיטת רב שמואל בר חופני גאון, שיש פתיל אחד מההתחלה ועד הסוף, ממילא זה לא יצא אצלי מכלל ספק בדעת הרמב״ם מה כוונתו בתשובותיו שהוא כותב אחד ולא שניים. אני נוטה לכיוון שלך ואני לא בטוח, כי כאשר יש לי את שיטת הגאון בעניין הזה, בוודאי בעולם ההנהגה, הסיבה שאני אומר מלכתחילה לקחת רייבד ולא רמב״ם, כי הרמב״ם ודאי פסול לרייבד, והרייבד ודאי לא פסול רב שמואל בר חופני גאון, וספק כי הוא פסול לרמב״ם. כן, יש, אני חושב שגם בשיטת הרייבד אפשר לחקור אותה חקירה. האם זה שהוא מחייב שני פתילים,
זה מחייב את העובדה שכורכים גם עם תכלת ולבן, ולא היא, כמו שברמב״ם זה לא מחויב, גם ברייבד זה לא מחויב. אני לא חושב שתגדיר את זה שני פתיל, ברמב״ם אתה צודק שהוא כן, ברייבד הוא גדיר פתיל אחד. ברם סולובייצ'יק הלך ובנה מזה מסה שלמה, לא צודק. לא, אני אומר שברייבד יוצא שאתה פוטל עם תכלת ולבן גם יחד. כן. יכולה להיות, יש שיטה. הוא עושה זברה. יש שיטה שסוברת כמו הרייבד במניין החוטים, אבל לא כמו הרייבד בפתילה. יש חוט תכלת אחד שהופך לשניים, אבל כשאתה בא לפתול, אנחנו כמו הרמב״ם פותלים רק עם התכלת ולא עם הלבן. אני לא זוכר של מי השיטה הזו, אבל יש שיטה כזו. מה? לא דווקא מה? מה, הפתילה עם הלבן? תכף נגיע. אני רק אומר שבשאלה האם זה פסול או לא, אני לא יודע, אבל בוודאי לרמב״ם זה לא דין מקרי. זה ודאי, זה המשכנות יעקב. שני הדברים קריטיים לו, שיהיה אחד ולא שניים, ושפתיל התכלת כולו ישמש לפתילה, ושהלבן לא יתערב בסיפור. הרמב״ם לא רוצה שהלבן יהיה חלק מתהליך הפתילה של התכלת, הוא נאלץ לשים ריחה אחת בהתחלה ואחת בסוף, כי הגמרא אמרה, כן? אבל זה ממש מלשון. זה לא שהוא לא נוטה, תפקיד התכלת זה לפתול. כן. אז ממילא זה לא לבן. תפקיד התכלת זה לפתול, ולכן לבן שפוטל, לבן שפוטל מבחינת הרמב״ם זה תקלה. אני אומר, הרמב״ם נאלץ לשאת פנים לגמרא. תשמע מה הוא אומר בתשובה. לפי שהמצווה של תכלת שהיה פתיל כולו תכלת, כולו, לא נעשה מן הלבן, אלא כריכה אחת בלבד, סמוכה על הכנף מן כנף, ושאר החוליה, החוליות כולן בתכלת, חוץ מכריכה אחרונה שהיא בלבן, הואיל והתחיל בו. הכל מנגינה של אילוץ. יש כנף מן כנף, אז אני צריך לעשות כריכה ראשונה בלבן, הואיל והתחלתי אני גם אסיים בו. אבל בסופו של דבר זה נגד ברירת המחדל הבסיסית, שהיא שאת כל תהליך הפתילה עושים רק עם התכלת. אם תרצה, לכן גם הרמב״ם באמת, גם מה שיוצא בסוף בפועל, שאתה מסתכל על הציצית, הלבן לא משתתף בתהליך הפתילה. הוא מתחיל אותו והוא מסיים אותו, אבל הוא לא משתתף בו. כל התהליך נעשה רק עם התכלת. עד כאן שיטת הרייבד, שיטת רש"י ובעלות השפות, אני חושב באופן פשוט, מה שעומד ביסוד סברתם של 4 ו-4, זה שהם רוצים להשוות את התכלת והלבן. זאת אומרת, הייתי אומר ככה, בניגוד אולי למה שעולה מפשט הכתוב, שיש ציצית הכנף ועליה פתיל תכלת, ושהוא באחד ומי ישבנו, הוא יסודו באחד, שגם הרייבד וגם הרמב״ם שמרו על העיקרון הזה. האחד של הרמב״ם הוא חצי, והאחד של הרייבד הוא שלם, או האחד של הרייבד הוא 1:8, והאחד של הרמב״ם הוא 1:8, והאחד של הרייבד הוא 1:4. אבל סוף כל סוף שניהם שמרו על אחד, ושמרו על יחסי תכלת ולבן, שהתכלת הוא נקודת הקודש של הלבן, לצורך לשכך את האוזן. בעלי התוספות ורש"י הם שוברים את זה, והם בעצם מייצרים כבר שוויון מלא בין תכלת לבין לבן, וזה גם הסברה שלהם. הגיוני שיהיה שוויון, ולכן שאני רואה גדילים תעשה לך, ושאני רואה שהם מרבים, אז הם ירבו את התכלת ואת הלבן אותו דבר. יהיה לי 4 תכלת ו4 לבן, כך ביסוד בעלי התוספות, לפחות בתוספות אצלנו במנחות, השיטה שלהם בסוף היא יותר מורכבת, שם רבנו תם שקורא את הספרי, אני לא רוצה להיכנס כי אמרתי זה רק חזרה על שבוע שעבר, יש גם שיטה בעלי התוספות שצריך 16, זאת אומרת 8:8, ויש לה אולי פחות, יש גמרה שהיא עוזרת להסביר אותה לפחות, השיטה הזאת נכון כי רואים המוראים שנהגו ב-16, מה זה הדבר הזה? אז שיטת בעלי התוספות אולי מסבירה את זה, אבל לסיכום, כבר סיכמתי, המחלוקת המספרית היא גם מחלוקת מהותית על תפקיד התחלת, לרמב"ם היא רק פותלת, לבעלי התוספות, יכול להיות שהתפקיד העיקרי שלה הוא בכלל לא כפותלת, אלא קודם כל כפתיל שהוא גדיל, שהוא שווה ללבן, הוא מונח לא רק בתהליך הפתילה, אלא בציצית הכנף שעליה ואותה פותלים, ושיטת הרייבד, שגם הפתיל אולי משמש גם וגם, זאת אומרת הוא גם פתיל התכלת, הוא גם, בסופו של דבר, הוא גם פותלים עליו והוא גם פותל. שאלות. אוקיי, באופן מעניין, יש איזשהו ברית בהקשר הזה בין הרמב״ם למקובלים, כמו שאולי ראיתם בדף, תמיד יש, ושהמקובלים אוהבים את הרמב״ם, ונשענים על הרמב״ם, ואיך שהם מסבירים את המהלך הפנימי של התכלת, הם מסבירים אותו, מה זה המקובלים? בזוהר הסיפור יותר מורכב, אבל הארי ובמגיד מישרים של רבי יוסף קארו, מתגלה אליו המגיד, ושהוא מסביר לו את סוד מחלוקת קורח ועדתו, הוא מסביר לו את זה בשפה של 7:1, ובהתאמה למבנה הספירות של 7 ספירות בניין וספירת מלכות, שקורח בעצם רוצה לקצץ בנטיות,
הוא רוצה להגיד שהמלכות יכולה לעמוד לבד, ולא צריכה את הקישור שלה לספירות שמעליה, אבל זה ההסבר של המגיד מישרים, והוא בעצם מתאים בהקשר הזה לשיטת הרמב״ם של 7 ו-1, גם בשאר הכוונות, הכוונות של הארי בנויות בסוף על 7 ו-1, האמת שמעיינים בפנים זה אפילו קצת הן בנויות על אפילו 8, 8, 8, 7 ו-1, זאת אומרת, סוף כמובן להלכה אומר ש... אבל חנן, אני מסכים לכל מה שאמרת ולא מסכים לניגוד. המקובלים תמיד כתבו כוונות לספרי ההלכה שנהגו בימיהם. ומכיוון שהרמב״ם הוא היה ספר ההלכה, לכן כתבו כוונות על הרמב״ם. ואם היו פוסקים כרבנו תם, אז יש כוונות לרבנו תם גבוהות יותר מהכוונות של הרמב״ם. כמו שהשלה כותב, תגידו לי מה המנהג שלכם, אני אתן לכם כוונות. א', אני מסכים לחלוטין, לחלוטין. ב', כאן מדובר על הלכה שלא נהגה בימיהם, לא נהגו בתחלת, והם יכלו לבחור שיטות אחרות, אבל אני מסכים, בסוף אני לא חושב שזה הוכחה שככה הם פסקו בסוגיה. בסוף הם, אם התחלת הייתה אחרת, הם נותנים כוונות אחרת, ואולי יש להם גם כוונות אחרות. יש, ברור שיש. כן, אבל בסופו של... מה זה להם? לנו. מה? לנו, מה זה להם? כן, לא, אני אומר שאצלם המבנה של הכוונות מבוסס על 7 ו-1 בסופו של חשבון. ומדגיש את התחלת בתור ספירת המלכות, שהיא 1 מ-7. או בתור דברים אחרים בארי, שהוא גם הם בנויים על המבנה של 7 ו-1. שזה אולי גם הברית שניתנה בשמיני, ואחרי השבעה ימים. שאלות? אוקיי, בוא נתקדם. נושא שני, קשר שני, בחמשת הקשרים. עד כאן עסקנו במספר החוטים. נושא שני זה הגדיל והפתיל. וגם בזה אני אקצר, כי כבר דיברנו על זה גם בכיתה שלי, אבל גם כאן. שוב, הנחות היסוד שלנו זה שבדברים אנחנו מדברים על גדיל, ובמדבר אנחנו מדברים על ציצית ועל פתיל. ושזה עולמות שונים, הם לא רק הבדלים במילים, הם עולמות שונים. הם עולמות שונים בנראות שלהם, ועולמות שונים במהות שלהם. בנראות הגדיל הוא מעשה אנושי אבות, מעשה שרק אדם יכול ליצור אותו. הוא לא טבעי. אדם, זה משהו שצריך לגדול אותו, צריך להיות פה איזושהי עבודה. הצעתי גם שבדברים, כל האתגר של ספר דברים הוא אתגר ההכרה, הכרת השפע ומקורו, הכסות שמחפה אותך להכיר ממי על ידי גדילים שאתה עושה לך בארבע כנפות כסותך, 4 כנפות הם מבטאים את דווקא איזשהו פיזור, ואתה מנסה לאסוף אותם ולגדול אותם, ולכן צורת הגדיל היא גם צורה אסופה. האם הדברים האלה מוכחים? לא, ולצערי הרב אני לא מוצא עיסוק רציני בפשט, ולא מוצא רמזים בפשט הפרשייה, צריך עוד לעבוד על זה, או בהקשר שלה, שיותר יכוונו לשם. אבל כך, לגבי הצורה זה מוכח, לגבי המהות של הגדיל, אני לא יודע להגיד בביטחון. ולעומת זאת במדבר, יש לנו ציצית ופתיל, והצעתי בשיעורים הקודמים, שהתנועות של הציצית והפתיל, הן קצת מנוגדות, אין ציצית אלא דבר היוצא, ציצית יש בה איזה משהו שפורם את קצוות הבגד, וגם אנחנו רואים בסוגיות עד כמה הדבר הזה, כל עוד אתה לא קושר אותו, הוא מייצר תופעה של גרדומים, וגם כשאתה קושר אותו, אם לא עשית את זה מספיק טוב, אז זה יגרדם לך גם את הקשר, מה שאני רוצה להגיד, שסוגיית גרדומים שנלמד בהמשך, והדומיננטיות שלה במסכת מנחות, היא לא טעות, היא נובעת מעצם זה שציצית היא תיקרה, כי היא מייצרת איזושהי פרימה ופריאה, כמו ציצית ראשי, שמאפשרת אחיזה, בראש אי אפשר להחזיק אם אתה קרח, אבל בגלל שיוצא לך שערות מהראש, אז אפשר לתפוס אותם כציצית הדרמאי, כמו התספורת שלהם, שהיא כבר, נראה לי, לא עיינתי במפרשים, אבל נראה לי שהתספורת שלהם היא כבר שילוב של גדיל וציצית, כאילו כנראה היו עושים איזה תספורת כזאת של משהו אסוף ואז פזור, אז צריך לפירוד הכציצית הדרמאי, יש תספורות כאלה היום, כן, כזה משהו שהוא בהתחלה אסוף ואז פזור, מה אתה בורח? אבל ציצית הדרמאי זה לשבח, בסדר, ככה ציצית. על כל פנים, אז לכן מדובר בתנועות שונות, ופשוט מה שעושה לפני המדרש, והפתיל הוא לא כמו הגדיל, הוא לא אוסף ואוסף שהוא ממש סגור, אבל הוא פותל כבר, ויכול להיות, אפשר לדבר, להגיד שהפתיל זה רק מדבר על הצורה של הפתיל עצמו, אבל נראה שגם תפקידו בכנף הציצית, תפקידו בציצית הוא כבר לייצר איזושהי תנועה של איסוף. ולא רק של פיזור. מצד שני, הוא לא כמו
הגדיל, אתם מבינים? הוא לא כאילו ממש מעשה אבות. הוא עדיין טיל שעומד לבד. אולי בעצמו הוא עשו עם איזשהו חיבור של שני חוטים, בעצמו אולי תבוי ושזור, אבל הוא לא מייצר את הענף כולו כמשהו שהוא ממש בנוי. אני מקווה שזה לא נשמע לכם דברי נביאות, אני מנסה לענות בפשטי המקראות, פשטי המושגים במקראות. אז לפחות הספרי גם מבין שיש מתח בין הדברים, נכון? ועשו להם ציצית, שומע אני אעשה כולה ציצית, תלמוד לומר גדילים, שומע אני אעשה כולה גדילים, תלמוד לומר ציצית, כיצד, שדה גדילה יוצאת מן הכנף וציצית מן הגדילה. ככל הנראה, כך צריך לפרש את הספרי, שמה שיוצא מהכנף זה גדילה, כלומר מעשה אבות, מעשה שיש בו בהמשך נראה קשרים וחוליות, אבל אחרי זה, זה חוזר להיות הציצית. אז הפסדנו משהו, כי בפשט המקרא הציצית היא על הכנף, הרחקנו אותה מהכנף, אבל הרווחנו, שדחפנו לפה את ספר דברים, יש לנו גדיל. גדיל ומתוכו יוצא ציצית, זה הפשרה, או זה החיבור, הסינתזה, שמעציר המדרש בין שתי התנועות. אותו חיבור עולה גם בבבלי אצלנו. סיפור רבא בר בר חנה ורב, עובר מולם אדם שכולו עם תכלת שהיא גדולה. זאת אומרת שלפחות על פי פירוש רשי, הוא עשה את כל הציצית שלו גדיל. ורבא בר בר חנה מתלהב ואומר שהיא הגלימה והיא התחילתה. וגם גלימה יפה, והיא לא נזם זהב באף חזיר, הוא גם ידע לעבוד איתה, ועשה תכלת יפה, גדל את הכל. אבל רב אומר לו, מה פתאום? היא הגלימה, אבל לא היא התחילתה. הוא לא הבין את המעשה, הוא ניסה לגדול את הכל, וזו טעות, כי צריך להשאיר חלק מצויץ. מצויץ היינו פזור ולא אסוף, כך על פניו הבין רשי את דברי רב. עכשיו, האמת היא שמעיינים בגמרא הזאת, היא לא בדיוק הספרי, כי בספרי זה גדיל וציצית, וכאן זה גדיל ופתיל. ולכן באמת התוספות מקשים. התוספות מקשים ואומרים, מה רב צריך להגיד גדיל ומתוכו פתיל? הרי יש לנו בהמשך הגמרא, שציצית, אין ציצית אלא יוצא, ושצריך להשאיר ציצית כציצית הדרמאי, שצריך פזור. אז למה רב לומד את זה מפתיל? שאלה טובה, תוספות לא מתרצים. מה? תוספת אמת לא מתרץ את זה, הוא מסביר באור אחר בגמרא. אוקיי. כן. הוא מיישב את זה לשיטתו ומסביר באור אחר בגמרא, למיטב זיכרוני, תקן אותי אם אני טועה, הוא מסביר שהבעיה של אותו בן אדם לא הייתה שכל הציצית שלו הייתה גדיל, אלא שהוא עבד עם התחלת עד הסוף ולא השאיר מהתחלת עצמו. התחלת היה גדול עד הסוף, ומצאתי לו גם סמך בדברי ראשונים, שהסבירו ככה. מה, מה, תגיד בקול? אני חושב שראים אומר דברי טעם, שבאמת יכול להיות שפשט הגמרא היא לא כמו שהסבירו כל הראשונים, גם רשי וגם תוספות, אלא הסבר של השפת אמת, שהיה הגלימה ולא היה התחילת, הכוונה היא לתחלת, לפתיל התחלת, שהוא פשוט עבד איתו עד הסוף ולא השאיר ממנו ציצית. ואז כל הדיון, וברור לנו שמהלבן צריך לצאת ציציות, כמו שאמר הספרי, וכמו שמופיע בהמשך הגמרא, שצריך לפרוד הקצוצית הדרמאי. השאלה אם גם בתחלת יש את הדין הזה, או שתחלת הוא רק פתיל, הוא לא ציצית. אז אפשר לעשות את כולו פתיל. מה זה? זה שפת אמת או שזה כבר אתה? כן, אפשר. בסדר, אבל על כל פנים רוב הראשונים לא הסבירו ככה. רוב הראשונים הסבירו ככה רשי וככה תוספות ורוב הראשונים, שהבעיה בציצית הזאת של אותו אדם שרב בר בר חנה ורב יושבים ורואים אותו, זה שהוא עשה גדיל מדי מושלם, מדי טוב. ורב אומר אי אפשר. אז יש פה שתי שיטות. רב בר חנה אומר או גדיל או פתיל. אתה יכול לעשות את הציצית כולה גדולה, ואתה יכול להשאיר פתיל. ושוב, אני מסכים שכאילו הפשט הגמרא יותר ממש נשמע כמו השפת אמת. אבל לצורך העניין, או גדיל או פתיל, הכוונה היא או הכל אסוף, או חלק אסוף וחלק פזור. סליחה, או הכל אסוף או הכל פזור. זאת אומרת, הוא לא מיישב בין גדיל, בין במדבר לבין דברים. הוא אומר, תעשה או-או. אם אתה הולך לדברים, אתה יכול לעשות את הגדיל עד הסוף. אם אתה הולך לבמדבר, תעשה פתיל עד הסוף, כלומר פזור עד הסוף. אבל רב, וכך נפסק להלכה, אומר שצריך שילוב של גדיל ופתיל. מחזיקים, יושב לכם. אנשים
איזה מדרש, לא כל המדרש. בסדר, חיזקת את השפת אמת. אם אתה רוצה, יש גם מעמק שאלה על השאילתות. הוא הסביר ככה את השאילתות, וככה הוא הבין לפשט הגמרא כאן. שהבעיה הייתה שהוא פתל עם התחלת עד הסוף. וזה הבעיה. ואו גדיל או פתיל, כוונה היא אתה יכול או לגדול או לעבוד כפתיל, אבל רב אומר, צריך גם גדיל וגם פתיל. זאת אומרת, צריך שהתחלת יישאר ממנה, עשה גדיל ופותלו מתוכו. אם מקבלים את הספר שהגרם אחר, ארבע תחלת, ארבע לבן, אי אפשר לומר שהתחלת לא יהיה חלק מהגדיל. או גדיל נפרד תקרא לו, או חלק מהגדיל. ואותו דבר ברבינו תם. לכן אי אפשר להגיד המדרשים. בית שמאי הלכה כבית שמאי, מה קרה לכם? לא, לא הבנתי מה, לאן הלכת, לא הבנתי לאן נדדת. אוקיי. לא נראה לי שאתה מסתפינה כל כך, אבל גם לא נראה לי כל כך הפירוש. לא נראה לי הפירוש כל כך. בוא נמשיך. על כל פנים, הלכה, רוב הפוסקים, פוסקים כרב, ובעצם, לצורך הדיון, אני מזהה את זה עם ההלכה הפשוטה של שילוב של גדיל וציצית. צריך חלק גדיל וחלק ציצית. לא, עדיף קטן יותר נוח. תודה. וממילא, מכאן קצרים הדברים לממרת רב, הנוספת במנחות למתת עמוד א', שתחלת שקרח רובה כשרה, ואפילו לא קרח אל החוליה אחת כשרה, ונועד תחלת שליש גדיל ושני שליש ענף, וכך הבין רשי שלכתחילה צריך שליש גדיל ושני שליש ענף, בסדר? זה הנוי, זה הנוי, שיש כאילו התחלה שהיא שליש גדיל ושני שליש ענף, אבל בדיעבד במקסימום ובמינימום, גם אם אתה תעשה את רוב הציצית גדיל, וגם אם תעשה רק חוליה אחת, זה כשר. מה בטוח צריך? בטוח צריך גדיל וציצית. פשוט השאלה של המשקלים, יש בזה לכתחילה, שהוא בפשטות מדין נוי. אומנם קצת עולה מרשי שזה לא רק מדין נוי, כן? אבל בפשטות זה מדין נוי לעשות שליש ושני שליש. העניין הזה של השלישים, רשי הבין אותו כנכון גם על הבדיעבד, שבדיעבד, אם עשית שני שלישים גדיל ושליש ציצית זה כשר, וזה גם מעניין וצריך לחשוב על למה דווקא שליש, כן? מה המשמעות של שליש, מה המשמעות של לחלק לשלוש קומות, שהקומה העליונה היא גדולה ושתי הקומות הם לא, אבל כך נפסק להלכה, וכך פוסק הרמב״ם, שכל ציצית שבעולם, מבנה הענף שלה, לפני שדנים בשיטות של הרייבד והחינוך והגרה, כל ציצית שבעולם, וכל שיטה תצטרך קודם כל להודות ולהסכים, שצריך לייצר מבנה שיש בו שני חלקים, גדיל וענף, או גדיל וציצית. מסכימים? אוקיי, מצד צעד הלאה, כן, אולי עולה מהרמב״ם שהמרכיב הזה הוא רק בתחלת. זאת אומרת ששליש גדיל ושני שליש ענף, שבכלל גדיל וענף, זה דין בתחלת. נכון? ככה קצת נשמע ברמב״ם בהלכה שהוא מדבר על, שעושים את הלבן בלא תחלת, אז הוא אומר, כללו של דבר, זה הלכה ת' בפרק א', כללו של דבר, התכוון להיות הכרוך שליש וענף שני שלישים. ויש מי שאינו מדקדק בדבר זה בלבן. יש כאלה שבלבן לא מדקדקים בשליש ושני שליש. אבל זו אשליה אופטית, הרמב״ם חלילה לא התכוון לזה. גם בלבן, דין, גדיל וציצית, הוא לא מתחיל, הוא לא קשור לתחלת בלבן. הרמב״ם מוסיף, אם קרח הלבן על רוב החוטים, או שלא קרח אל החוליה אחת כשרה, משמע, שאת הנוי הזה של שליש ושני שליש, הוא אמר לא צריך בלבן. אבל את עצם הדין, שציצית מורכבת מגדיל וציצית, הרמב״ם בהחלט פסק גם בלבן. זה לא דין בתחלת. בסדר? פשוט שם אין את המשקלים של שליש ושני שליש, אבל גם שם, אם קרחת הכל, היה אומר לך רב, יאי גלימה ולא יאי לבנה. לא עשית טוב. היית צריך להשאיר ציצית. ואם קרחת פחות מחוליה אחת, זה לא קשר. המבנה הזה של גדיל וציצית, הוא המבנה היסודי, והוא זה שנפסק להלכה, ואין ציצית בעולם שתהיה קשרה בלי זה, לא בתחלת ולא בלבן. כן, הוא רק אומר שיש מי שאינו מדקדק בדבר הזה בלבן.
גם זה מחלוקת. יש, הרמב״ם בעצמו נהג ככה, הוא נהג לעשות את זה גם בלבן, הוא אומר שיש כאלה שלא מדקדקים בזה בלבן ולא סופרים שליש ושני שליש. הרמב״ם בעצמו נהג ככה, נהג לעשות את זה גם בלבן, הוא אומר שיש כאלה שלא מדקדקים בזה בלבן ולא סופרים שליש. האם נויי ציצית שליש ושני שליש, זה נאמר על נוי התחלת או על הנוי בכלל של הציצית, נכון. אבל מה שאני רוצה לומר שהנוי הוא שכבה נוספת, הרמב״ם מדגיש שעצם העובדה שיהיה גדיל וציצית היא לא קשורה לנוי, היא דין יסודי עצמי בכל כנף, בין אם יהיה לה גם אם מתחלת וגם אם היא לבן. ככה מדויק בסוף הלכת את. לא שומעים אותך. גדיל וציצית. כן. מסכים. שאלות? אוקיי, בואו נתקדם, בואו נרוץ קצת הלאה. נושא, קשר שלישי, הקשרים והחוליות. אז מה, איזה קשרים צריכים להיות בציצית, איזה חוליות, ומה התפקיד של כל אחד מהם? אני רוצה שנייה לחרוג בנושא השיעור ולהציע רגע איזו הצעה תיאורטית, ואחר כך לחזור פנימה. מה ההבדל בין קשר לחוליה? בהתבוננות ממש פשוטה. מה ההבדל בין קשר לחוליה? מה התפקיד של כל אחד מהם? אם עכשיו אני מייצר איזשהו, נגיד, לא מציצית, אלא מייצר איזה תכשיט. נתראה זה צעיף. מה היה התפקיד של הקשרים בתוך המעשה עבות הזה שאני יוצר, ומה היה התפקיד של החוליות, לדעתכם, ומה החולשה ומה החוזק של כל אחד מהם, מבחינת הפונקציה האנושית שהייתי מייחס לקשרים ולחוליות. מי רוצה להציע? רק בכל. קשר אני מחבר וחוליה מה? חלק? אוקיי, אתה אומר חוליה זה חלק, ובקשר אני מחבר. מה עוד? תסביר, לא הבנתי, שהקשרים הם שייכים לציצית. הבנתי. אתה אומר, החוליות נעשות עם התחלת, הם חלק מתהליך פסילת התחלת. קשרים הם לא בהכרח נעשים עם התחלת, הם משהו שנעשה עם כל הציצית כולה. וזה ההבדל שאתה מוצא בין קשר לבין חוליה. סויין, אוקיי. עוד אחרון. אוקיי, אז אתה אומר שגם עוד היבט, שקשר הוא מפריד. זאת אומרת, הוא מחבר, אבל הוא גם מייצר, כן, הוא יכול לחבר שני דברים, אבל הוא גם מייצר הפרדה ברצף, כן? וחוליה היא מהווה משהו שהוא פחות מפריע לזרימה. זה חלוקה, אבל היא לא מפריעה לזרימה. אוקיי, אז ממש במחשבה בנתיב פשוטה פתחתם נקודות האיכות של חוליה ושל קשר. זאת אומרת, באופן פשוט קשר יש לו את הכוח לחבר, אבל קשר... קודם כל, כשאני קושר, אני בדרך כלל מונע מפחד, נכון? למה אני קושר שני דברים? אני מפחד שהם ייפרדו. כשאני עושה חוליה, זה לא המטרה שלה. היא לא נועדה כדי שמשהו לא ייפרם. אגב, היא גם באמת לא טובה בזה. היא באמת לא טובה בזה. באמת חוליה היא אמורה להתפרק. לכן, מכאן שצריך לקשור הכל חוליה וחוליה. כי אם אני אעשה חוליה לבד, היא פשוט תתפרק בלי קשר אחריה. אז חוליה היא לא דבר חזק. אז מה תפקידה אם לא להיות חזק? להיות יפה. להגד, לאסוף, להיות חלק מה... לא דווקא יפה, לייצר גדיל. נויי ציצית. אבל אני מסכים, לא כתוב שחוליה היא נויי ציצית, היא דין בציצית. של שבעה רקיעים, ושישה אווירים שביניהם. מה? אז אתה אומר עוד צעד. לקשר יש תפקיד פונקציונלי, ולחוליה אין כל כך תפקיד פונקציונלי. היא נועדה לייצר משהו סמלי, בין אם זה אסתטי, ובין אם זה חלק מיצירת הגדיל, אבל זה משהו סמלי, ואין לה תפקיד. אין לה תפקיד ממשי. וזה איזושהי חלוקה, כמו שאומר הרב רם הפריורית, בין קשר לבין חוליה, עוד לפני שנכנסים לתוך הסוגיות. עכשיו אני נכנס לתוך הסוגיות, בכל רק, שהמילה גדיל מחייבת קשרים? רק לרמב״ם הקשר הוא חלק אינטגרלי מהחוליה. ולמה? אין קשר. אבל זה נוגד פה את ההיגיון הפשוט של כל מי שדיבר, נכון? לא. חיבור שהרמב״ם עושה בין קשר לחוליה. לא, אני אסביר למה. כי קודם ניתחנו, ואתה אמרת בצדק,
שהיסוד ברמב״ם שתפקיד התכלת הוא לפתור. מה פירושו תפקיד התכלת הוא לפתור? תפקיד התכלת הוא לפתור, יסודו הוא קשר. החוליה וקשר זה חלק אינטגרלי מזה. עכשיו, אם אני בא ואומר שתכלת ולבן משמשים בערבוביה, זה אומר שזה חלק מהגדיל. ואז עם אלה הקשר הוא רק עניין טכני, הוא לא עניין מהותי, בשביל שלא יתפורר. ברמה זה לא בשביל שלא יתפורר, מהות הפתילה היא הקשר. מהות הפתילה היא הקשר. הרוחנית זה תפיסה גדולה, איך אני מתמודד עם השמיים והארץ. הרמב״ם זה התקפיה רצינית. אין קשר לרמב״ם. מה אין קשר לרמב״ם? אין קשר? אין קשר. אבל הוא בחוליה הקשר, אחרת זה יתפורר. וזה לא... שקורף שתי קריחות בצד קריחה של לבן וקושר, זה משהו נפרד. לא. מה, הוא מחק את הקשר עליון דאורייתא? מה פתאום? אוקיי, בוא, אני עכשיו מגיע לב. אתה מגיע לב. אז דיברנו בכללי על קשרים וחוליות, בוא עכשיו ניכנס לזה בתוך הסוגיות. המיקרופון עובד, רגיל? בוא ניכנס לזה שנייה בתוך הסוגיות. קשר עליון דאורייתא אומרת הגמרא, ומוכיחה את זה מדין כלאיים, שהתוכף דחיפה אחת אינו חיבור, ולכן, רגע, תן לי קצת להתקדם, ולכן קשר עליון דאורייתא. אומרים הראשונים שלושה פירושים עד הקשר עליון דאורייתא. פירוש ראשון, פירוש של רש"י, קשר עליון דאורייתא, שיהיה קשר איפשהו בתוך תהליך הגדיל. זה שיטת רש"י, שאיכן שהוא בתהליך הגדיל, יהיה קשר. רש"י מדגיש, זה לא דווקא קשר עליון, זה קשר אחד. צריך להחליף את המילים בגמרא קשר עליון בקשר אחד. קשר אחד דאורייתא. פשוט בדרך כלל עושים את העליון, כי הוא מחזיק לך את כל הגדיל, את כל מה שהיה לפניו. אבל בעיקרון, כאילו העליון לפי רש"י זה התחתון בכיווני השמיים. העליון, הוא נמצא בראש גדיל הציצית, שהיא מונחת הפוך, כן? שהראש שלה למטה. אני תכף אדבר על ההיפוך הזה. אבל לפי רש"י, לאורך כל הדרך, קשר העליון זה הקשר התחתון, הקשר של למטה, כמו שכתוב בדבר הברית, למעלה מן ההתרה, הכוונה היא למטה. בסדר? אותו דבר גם כאן, ככה מסביר רש"י. אז קשר עליון זה קשר אחד. למה צריך את הקשר הזה? רש"י לא מסביר לנו. הוא לא בשביל להחזיק, תגדיל. כי הגדיל היה יכול להסתדר בלעדיו, אולי לא טוב, אבל הוא היה יכול להסתדר יום יומיים. ככה רש"י מדגיש, החוליות היו יכולות להסתדר יום יומיים, אבל, אז לכן נראה, כמו שאמר שלב, שתפקיד הקשר, לפי רש"י, הוא פשוט חלק מדין בגדיל. אין גדיל בלי קשר, לא בשביל להחזיק את הגדיל, אלא פשוט בשביל שיהיה גדיל. קשר, גדיל בלי קשר איננו גדיל. כך לעניות דעתי נראה להסביר ברש"י. ועלי התוספות הסבירו אחרת, והם הסבירו שהקשר זה הקשר, הם בשם רש"י הביאו, שהקשר הוא קשר הסמוך לכנף. למה? כי זה יותר פשט הגמרא. שאם מוכיחים מכלאיים, אז מה תפקיד הקשר שעליו מדובר? זה יצר חיבור בין הציצית לבין הכנף, ובעצם יוצא לפי כך שהנושא הזה של קשר עליון לא קשור לשיעור שאני מעביר עכשיו. הוא לא דין במבנה הגדיל, הוא פשוט דין בחיבור הציצית לכנף. הייתי מכניס אותו למשפחת הדינים שעוד נלמד, של איך מחברים את הציצית, לכנף הבגד. מה המרחק מכנף הבגד, אם צריכה לנטוף על הקרן, שם, לפי תופעות, שם הייתי מכניס את דין קשר עליון דאורייתא. הוא מדיני כליים, והוא לא מדיני הגדיל. סליחה, הוא מדיני חיבור ולא מדיני הגדיל. מסכימים? זה שיטת תוספות לדעתי, ושיטה שלישית שעליה דיבר קודם הרב ראם, זה שיטת הרמב״ם. שעל פניו שקוראים את הרמב״ם, אתה יכול לעבור על כל הלכות ציצית ולחשוב שהרמב״ם השמיט את דין קשר עליון דאורייתא ולא פסק אותו בכלל. ככה על פניו נראה. ככה הקשה הרב סולובייצ'יק בשיעורים שלו. שעל פניו נראה שהרמב״ם השמיט את הדין הזה וכותב, ולהרמה רמב״ם מלוכתיו השמיט דין חיבור על ידי תפירה, ואינו מזכיר את הכנסת החוטים. האמת שהוא אמר משהו אחר, הרב סולובייצ'יק עושה שם איזשהו תרגיל, והוא טוען שיש קשירה אצל הרמב״ם, כי הוא קרא את המילה וקושר שקודם אתה הקראת. בסדר? אבל באמת הרמב״ם לא כתב וקושר. הוא כתב שכשעושים חוליה, עושים כריכה אחת ועוד כריכה אחת וכריכה שלישית וקושר את הכריכה השלישית של החוליה. הרמב״ם מבין קשר עליון דאורייתא כנראה, או שהוא השמיט את זה, אבל זה לא נראה לעניות דעתי, אני מסכים עם הרב ראם, לא נראה שהרמב״ם ישמיט גמרא ארוכה בלי שום סיבה, אלא אם כן יש אולי אפשר להגיד שיש גמרות אחרות שחולקות עליה. משמע אולי שיש גמרות שחולקות עליה בדיני כלאיים, ואז שנייה, אבל באופן פשוט הרמב״ם לא משמיט את דין קשר עליון, אלא הוא סובר שהוא חלק מהחוליה. למה? למה הרמב״ם מבין שקשר עליון הוא חלק מהחוליה, ובזה הרמב״ם הוא יחידי בעולם. אין עוד שיטה בכל השיטות בעניין תכלת, שהבינה שקשר עליון דאורייתא, זה קשר
שנעשה כחלק מיני הווה של החוליה. זה גם באמת מוזר, כי כמו שפתחנו, קשר וחוליה נשמעים שני דברים שונים. שמע מינה צריך לקשור על כל חוליה וחוליה. זה לא נשמע שהקשר הוא מיני הווה בחוליה, צריך לקשור על כל חוליה וחוליה. ושמע מינה קשר עליון דאורייתא, זה נשמע קשר שעומד לעצמו, והוא לא חלק מצריך לקשור על כל חוליה וחוליה. אז חידוש של הרמב״ם נראה מפתיע על רקע פשט הגמרא לעניות דעתי. וכאן יש להרחיב בשיטת הרמב״ם. זה לא בהכרח, אפשר לבוא ולומר, שבאמת חוליה לא צריכה קשר, אבל במונח חוליה, כמונח במילון, אבל בציצית החוליה היא צריכה להיות, להישאר. ולכן את החוליה צריך לקשור. צריך לקשור, אנחנו רגילים לציצית שלנו, שיש קשר ויש חוליה. לרמב״ם אין את זה, אין את הדבר הזה. הלקשור זה את החוליה, אני יכול לעשות חוליה לא קשורה, ובציצית זה לא רלוונטי. לכן צריך לעשות חוליה קשורה. אני מסכים עם כל מילה, ובאמת אני חושב שהדברים מתחברים לדברים שאמר קודם הרב ראם, שלרמב״ם באמת שיטתו בתחלת, העיקר שעליו הכל עומד, וממנו נובע השיטה שלו שפתיל תחלת הוא אחד משמונה. וממנו נובע שפוטל רק עם התחלת ולא עם הלבן בכלל חוץ משליש של החוליה הראשונה ושליש של החוליה האחרונה. וממנו נובע תפיסתו שאין קשר עליון בנפרד, אלא קשר עליון הוא חלק מהחוליה. כל זה נובע מאותו רעיון, שהרמב״ם משאיר את התחלת בתארתו, רקיע בתארתו. התחלת נועדה לפתול, רק איתה פוטלים, והיא נועדה רק על מנת לפתול, אין לה שום תפקיד אחר. ברגע שהייתי מייצר קשר בנפרד מהחוליה, הייתי מערבב גם את הלבן בעסק. אי אפשר לקשור חוט אחד לבד, נכון? זה צריך להיות תחלת ולבן ביחד, או כל ארבעת שמונת החוטים ביחד. הרמב״ם אומר, מבין שהוא רואה קשר עליון, הוא ככה מבין את הגמרא, ברור לו שקשר עליון הוא לא עכשיו איזשהו מעשה גדיל שנעשה בשילוב הלבן. מבחינת הרמב״ם זה דבר שלא עלה על הדעת. ברור שהוא נעשה בתחלת לבדו. ממילא הוא מבין שהקשר נעשה מיני הווה בחוליה. כך לעניות דעתי צריך להסביר את הרמב״ם. אז בפשט הרמב״ם איך קושרים, אז היום אתם יודעים שעושים את החוליות התימניות האלה עם הלולאות, שסיפרו לי תלמידים פה שכשבאו להראות את זה לרב קפח, אז הוא אמר להם הסתבך לי, ולא הצליח לעשות את החוליות האלה, כי זה מסובך, מי פה פוטל תחלת, נכון? לעשות את החוליה התימנית הזאת. אבל זה לא קושייה. לא, אבל אני חושב שפשט הרמב״ם לא ככה. הרמב״ם היה מלומד בכל התימניות, אבל מה אפשר לעשות? זה לא התחלת, זה לא היה מ כן. ברור, אני לא חושב שהרמב״ם באמת בהכרח התכוון לחוליה כזאת, על פניו, אם נדייק בלשונו, נשמע שהיו עושים כריכה, כריכה, ובכריכה השלישית מכניסים את זה מתחת. ככה נשמע. אני אקריא לכם ותגידו אתם, לוקח חוט התחלת וכורך בו שתי כריכות בצד כריכה של לבן, וקושר. ואלו השלוש כוחות הנקראים חוליה, הוא מרחיק מעט ועושה חוליה שנייה בחוץ של תחלת לבדו, אבל לא, בשוט זה יותר מפורש, לא נכון שאין לו עוד קשרים, בשוט מפורש שקושרים גם בחוליה השנייה והלאה, ככה מפורש בשוט הרמב״ם, יש למישהו מולו, לא, בשוט הרמב״ם? זה, התלומה זה תורמית סיבודי, אי אפשר, זה להתבורר, אין דבר כזה, להתבורר, זה שאנחנו לא קושרים בצלות הספורט, כי הקשרים הכפולים מחזיקים את מה שאנחנו עושים. יש למישהו מולו שהוא את הרמב״ם קלף? או, תודה. הרמב״ם כותב, אפילו הדגשת לי, שנקרוך שלוש כריכות, ונעשה הכריכה השלישית קשירה, ויהיה הכל לחוליה אחת. ונרחיק קצת, ונכרוך שלוש בקשירה. ונרחיק קצת, ונכרוך כך. גם בחוליה השנייה והלאה, מפורש ברמב״ם, נגד מה שרצו לה, הבית יוסף הרי התלבט בזה. הבית יוסף שנייה, הבית יוסף התלבט בזה, אבל הבית יוסף גם בעצמו הבין בסופו של חשבון. הבית יוסף מתלבט בזה כי הבית יוסף חי את הגדים שלנו, ולכן מתלבט בזה כי זה קשר כפול. הוא לא עשה את התחלת, הבין נקרא בית יוסף, ולכן חליפ הרמב״ם. הרב, אני הבנתי שהרמב״ם מחלק בין חוליה לקשר. הפוטלה הוא מתוכו, הוא הקשר לרמב״ם ויש את החוליה. כן. החוליה ויש בקושר. איך זה נראה? איך זה נראה? שנייה, איך זה נראה? כל פוטלה, כשאתה מכניס את הרעיון באמצע, אתה כל חוליה, מכניסים את החוטה, עושים את חוליה, מכניסים את זה בין החוטים. בסדר, וזה הקשר, לא. לא הבנתי, לא הבנתי מה אתה אומר. לא הבנתי פיזית מה אתה אומר. שאמרתי שהחוליה צריכה שהקשר יהיה חלק אינטגרלי ממנה, כמו שאמרת, זה מה שקוראים לשמור לרעיון. זה טכנית לא יכול להיות אחרת. לא יכול להיות אחרת. בכל מקרה, אני רק אגיד, של הרמב״ם בחוליה הראשונה הקשר שלה הוא קשר דאורייתא,
לפי פירושי, לפי מה שאני מציע. זה לא שהרמב"ם מחק את קשר עליון דאורייתא. פשוט הסביר אותו כמתממש בתוך החוליה הראשונה. גם בחוליות הבאות כושר, אבל זה כבר לא דאורייתא. בחוליות הבאות כושר, מדין, צריך לקשור על כל חוליה וחוליה כפשט הגמרא. גם את זה הרמב"ם פסק. או, כמו שאומר אברהם, כי מציאותית, זה לא יחזיק החוליה בלי הקשר. אם מציאותית זה לא יחזיק, אז לא היה צריך להגיד קשר עליון דאורייתא. כנראה שעקרונית זה יכול להחזיק, אבל זה הרמב"ם בריא לו שכל חוליה נעשית בקשר, הראשונה גם מקיימים בקשר עליון דאורייתא, והשאר, הוא לא מדגיש את זה בהלכות ולא סתם, כי באמת בהם הקשר הוא לא דאורייתא. עושים אותו, אבל הוא לא דאורייתא, בראשונה הוא דאורייתא. ואמרתי והוספתי, אני לא יודע למה בפתיל תחלת ברור להם שהחוליה של הרמב"ם היא החוליה, מה שנקרא החוליה התימנית, החוליה שאנחנו עושים היום בשיטת רמב"ם, שעת לשון הרמב"ם לא בהכרח מורה כן, ואני לא יודע בדיוק למה הגיעו לזה. זאת אומרת, יכול להיות ברמב"ם, אולי כי פשוט זה, א', זה פחות מחזיק, וב', זה פחות יפה, נכון? מי עשה? עשית ניסוי יוחאי של לעשות כריכה כריכה ובשלישית לקשור, זה מחזיק, אבל פחות יפה. לא, זה לא מחזיק. אני אסביר מה הכוונה זה לא מחזיק. אם אתה עושה חוליה, וצמוד לזה חוליה כמו תוספות, אז הקשר מחזיק את הכל. אם אני עושה חוליה ואני רוצה עוד חוליה צריך רווח, זה תוך זמן קצר גורניש מתגורניש, אתם חסרי חוש מעשי, אתם ביינישים, זה לא הגיוני. או פשוט יודעים שבסוף גם אם זה מתבלגן קצת זה קשר, אז מה? לא, צריך חוליות. ברגע שיש חוליה אחת זה קשר. אם נשאר לי חוליה אחת בציצית היא קשרה. חוליה אחת זה קשר, אבל השאלה מלכתחילה אתה עושה דבר שיצ'קמק תוך יום? אני לא, אני פשוט לא יודע להוכיח בלשון הרמב"ם. הלאה, הלאה, שנייה, בוא נת... אין, אין, החוליה היא קשר, בה יש קשר. לא כתוב, מה אתם רוצים להמציא ברמב"ם דברים שלא כתובים בו? לא לומדים ככה רמב"ם. אתם, למי יש פה ציצית רמב"ם? תסתכלו שהוא עושה, נכון, עשיתם שני קשרים בהתחלה, לא? שמתם את השמונה חוטים, ואז עשיתם שתי קשרים, ואז התחלתם רמב"ם. זה לא רמב"ם, בסדר? לרמב"ם אין את השני קשרים האלה. קשר העליון שלו הוא מיני הווה בתוך החוליה. אבל זה לא פסול לרמב״ם, ולכן כל מי שעושה רמב״ם עושה שני קשרים, כי הוא אומר מה אכפת לי לצאת ידי שיטות, הרבה מהראשונים, או כל הראשונים חוץ מהרמב״ם, שהסבירו שקשר עליון הוא ממש קשר, ואפילו שני קשרים דל גבי זה. אז אומרים ישר לשם מצוות ציצית וקושרים. איך אמר למישהו? כי אתה מפחד, אתה תתחיל עם החוליות של הרמב״ם, זה יתפרק. הנה חינם מיני הווה, אתה מבין שבאמת תפקיד הקשר ותפקיד החוליה הם שונים. את הקשר עושים כי מפחדים, את החוליה עושים כי יפה, בסדר? ולכן והרמב״ם באמת חיבר ביניהם מבחינתו, האסתטיקה והקשירה מבחינתו הולכים ביחד, וכל החוליות הן מייצרות גם קשרים מיני הווה בתוך החוליות. הלאה. מרכיב אחרון במרכיבי הגדיל הוא החמישה קשרים. אני רץ קצת. זה מרכיב מפתיע. על פניו אין לו מקור, אין לו טעם ואין לו שורש. מאיפה הגיעו חמישה קשרים אל תוך הגדיל? ובאמת זה, מקור, זה קדום. אני בשיעור בהתחלה אמרתי כאילו שזה מאוחר, אבל... יש לזה מקור במדרשי האגדה, ויש לזה מקור בגאונים, לחמשת הקשרים, נכון? מופיע במדרש רבה הבאתי. טוב, כמה זה קדום, זה צריך עיון. מה? עולם רוחני, שאני רואה עולם רוחני, פה אני חושד, כאילו אני אומר, בסדר, מי אמר שזה מיסודות דיני הגדיל לחמישה קשרים האלה? עד רבה, הייתי אומר, מי שרואה את החמישה, כאילו, מה העיקר? הייתי שואל, שאני בא לעשות גדיל, מה אני קודם כל צריך לשאול? קודם כל אני צריך לשאול כמה חוטים יש, אחר כך אני צריך לוודא שיש גדיל וציצית. שליש ושני שליש או שיעור אחר, אחר כך אני צריך לוודא שיש קשר עליון דאורייתא, אחר כך אני צריך לוודא שיש לפחות חוליה אחת, אחר כך אני אלך למדרשים, יעשה משבע ועד 13, ואז אני אעשה חמישה קשרים בסוף בסוף בסדר העדיפויות האחרון לגמרי. זה לא בדיוק ככה, ואצל חלק מהראשונים והאחרונים אתה רואה שחמשת הקשרים הופכים להיות כאילו היסוד שעליו הכל בנוי, וזו שאלה איך זה נוצר. אז קודם כל יש איזה מדרש, באמת מופיע במדרש האגדה, חמישה קשרים שמשלימים את הציצית לתרייג. ושמעתי מרבותיי, זה דברים אולי פשוטים, אולי כולכם שמתם לב, אבל איך זה יוצא תרייג? נכון, איך הציצית לבד מה היא? איתר. הציצית לבד איתר, שזה גם גימטריה, אבל זה גם מילה. דיברנו על הקשר בין פרשת המרגלים לבין הציצית, ולא תטורו אחרי לבכם ואחרי עיניכם. אתה רוצה שהציצית תתקן את התר, אז אתה צריך להוסיף בה חמישה קשרים ושמונה חוטים. זה מה שיתקן בסוף. כאילו יש בה גם את הפגם וגם את התיקון בתוך התרייג הזה. וזה הגימטריה שהמדרש מתבסס עליה, זה הגימטריה שרשי על התורה מביא, מופיעה כבר בגאונים, וזה כיוון אחד, כיוון רוחני, שחמשת הקשרים נועדו להשלים את הציצית לתרייג. אולי גם לחבר ולהגיד שבאמת זה התיקון של התר, כאילו
מקום של טהר הוא מקום שאין בו קשר עדיין. כאילו התיקון כמו שדמדנו על קשר התפילין, על הצורך לקשור, אז שהקשרים הופכים להיות חלק מהותי מהמצווה. עדיין סוף כל סוף ידי גימטריה לא יצאנו, כאילו זה נראה מוזר שזה הופך להיות דין מרכזי. ובאמת יש ראשונים שהבינו שחמשת הקשרים הם מגיעים מהחוליות, הם באמת נובעים מפשט הגמרא, כיוון שצריך חוליות וכיוון שצריך להפריד ביניהם, נוצרים לי חמישה קשרים. זה קצת צולע, זה לא מאוד מסתדר, אבל ככה נגיד בעלי התוספות מסבירים. כשאתה עושה חוליות וכל חוליה היא של לבן ותחלת, אז כדי לייצר את מבנה החוליות, שבע חוליות, אתה צריך לייצר חמישה קשרים. עושה קשר שתי חוליות, קשר שתי חוליות, קשר שתי חוליות, קשר חוליה קשר. ככה יוצא, ואז יוצא לך... אז כן, אז נכון, אני מוצאים 13, אז יוצא יותר קשרים, אבל ככה בעלי התוספות מגיעים לחמישה קשרים, וזה... לפי זה הקשירה, חמשת הקשרים הם לצורך החוליות, לצורך הפרדת החוליות או שמירתם. וניתן להציע עוד הצעה שאני רוצה לשים פה על השולחן, שחמשת הקשרים הם באמת לא דין בתחלת. באמת בתחלת אין דין חמישה קשרים. חמשת הקשרים, חלק מהדבר מתחלת ללבן ואובדן החוליות, כאילו בתחלת העיקר זה החוליות שהן דומות לרקיע. ברגע שאיבדנו את החוליות צריך משהו אחר ועוברים מחוליות לקשרים. וככה משמע, אני חושב ברשי, וככה משמע בעוד מקורות, שדין חמישה קשרים הוא דין בלבן ולא דין בתחלת. באמת הרמב״ם לא הזכיר חמישה קשרים, וזה הסבר שלישי לדין חמשת הקשרים. אני מסכים לניתוח באופן מוחלט. חמישה קשרים נולדו בהיעדר התחלת. אמת. וממילא, אם יש תחלת, תלוי. אם זה תחלת לתוספות, יש חמישה קשרים, תחלת לרמב״ם, לכאורה אין חמישה קשרים. זה ההיגיון הפשוט. ובהנהגה אני מתנגד. זה קשר לגמרי ואני מתנגד. אני רוצה להסביר למה. אנחנו נמצאים בדור שהמקום ינחם את כל האנשים חסרי היושר האינטלקטואלי וחסרי רצון לקיום מצווה שלא הולכים איתכם. אבל עדיין רבים, נכון? קודם שהמקום ינחם את מי שלא הולך עם ציצית בכלל. חבר. אם יורשה לי. מי שהולך עם ציצית, המקום לא ינחם אותו. צריך ללבוש ציצית. אבל האמת היא גם אותו לא ינחם, צריך ללבוש ציצית. יבוא אליו המלאך של רב קטינה, שיזהר. בקיצור, אני באמת, לצערנו הרב הרוב לא הולכים. ושאנחנו מחדשים חידושים בעולם, אחד הדברים שעליהם אני מתייסר כל חיי, ואני מרגיש שיש לי סייעתא דשמיא בזה, גם אם יש כל מיני שואלים קטנים, מחבלים קטנים שלא מבינים, שכל עולם החידוש הוא יהיה קומה על גבי העולם הקודם, ולא תורה אחרי המבול. מי לימד אותי את זה בענייני ציצית בצורה הכי רדיקלית? מי זה? האדמו"ר מרדזין. האדמו"ר מרדזין, אחד התלמידי חיים הגדולים, הישרים ביותר, לקרוא את הספר שלו, זה מרתק, כי זה ניתוח למדני, הוא מתפלמס עם כל אחד, מזמין את כולם לדון איתו, הוא דן ואחרים לא דנים איתו, זה פשוט טרגדיה, אבל הוא דן ללא מסו פנים, הוא מסתובב בעולם ומחפש את חלק, והוא מגיע לחידוש נגד השכל, ואני מעריץ את זה, אף פעם אני לא יכול להגיד שאני מעריץ חידוש נגד השכל, כמו את החידוש שלי, ואני חולק עליו ומעריץ אותו. אנחנו נוהגים בלי התחלת לעשות כמה כריכות בראשון, מה? 7, 8, 11, 13, נכון? שם אחד. עכשיו 7 לא מתחלק ב3 כידוע, לא יעזור, לא מתחלק ב3, גם 8 לא מתחלק ב3, גם 11 לא מתחלק ב3, וגם 13 לא מתחלק ב3. אבל היה לו רצון אז להשאיר את הגדיל כמה שיותר דומה לגדיל הקודם. אז מה הוא אמר? לעשות חוליה של 3, עוד חוליה של 3, עוד חוליה של 3, והחוליה הבאה, כריכה לפני הקשר הכפול, ועוד שתי כריכות אחרי הקשר הכפול. בשלישית, כן. אבסורד, הרי לא הגיוני. אבל... מה שאיץ בו לזה, אותו אני מאמין, שמה? הייתה לו מגמה שהגדיל יהיה דומה לגדיל הקודם. ולכן אני טוען שמחת הנהגה
זה לא בעיה להקים תת חריגים בעולם. המגמה שלנו זה כל בנייך לימודי השם. צריך להכין תשתית לעם ישראל. ולכן צריך לבנות את זה על גבי החידוש. שיהיה ברור, כל מי שעושה רמב״ם גלת כושר, הוא יפה את זה חובה. אני לא רואה כל בעיה להוסיף חמישה קשרים לרמב״ם, זה ודאי לא פוסל לרמב״ם. זה היה מפריע לו. זה לא היה פוסל, זה היה מפריע לו. הוא מאוד מקפיד שהכריכה תהיה רק עם חוט חלת אחד, רק איתה יבד. זה היה מפריע לו אם היה חמישה קשרים, ולא אכפת לזה היה מפריע לו, כי הרמב״ם איש לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי זה כנסת ישראל, והחיבור לכנסת ישראל. ולכן אני חושב שיש עניין גדול לעשות. לעשות רמב״ם ודאי, אבל להוסיף בו חמישה קשרים. אני חושב שהגדיל של אגרא, 4-4-1, אם אתה מסתכל חיצונית על הגדיל הישן לזה, הוא נראה אותו דבר. אם אתה רוצה לעשות לפי החינוך 3-3-4, תעשה, זה פשוט חסר סברה. כי הדין מעלין בקודש הוא לא שייך לזה. מה שייך מעלין בקודש, זה מושגים של זה. אבל מי שרוצה, הוא יכול לעשות את המעלין בקודש. אבל זה דומה לגדיל. אני רואה כל מיני גדילים שיוצאים בהם את החובה, אבל זה ייצור חדש. ואני רוצה שהגדיל יהיה דומה עם תחלת. כמה שיותר דומה לגדיל הקודם. אין לי בעיה, עד לסנהדרין, כאשר כל עם ישראל ילך עם תחלת, יגידו בואו נשתחרר מחמישה קשרים. אני אין לי בעיה, אני לא אלחם על זה, כי אני מסכים עם הניתוח. אבל דווקא בגלל זה אני חושב זה חשוב. אנחנו אין לנו מגמה להקים פת של חריגים. יש לנו מגמה לחדש על מנת להכין את תורתו של משיח לעם ישראל כולו. עכשיו אני אוסיף להגיד לכם עוד דבר חדש. מי שלא הולך עם תחלת, כי הוא אומר חדש עשו מן התורה, הוא מכריז הכרזה שהציונות היא חילונית. זה מסר סמוי ברור. כי אם נשאל, למה שלא נהיה סאטמר, הרי חדש עשו מן התורה, מה התשובה על זה? המציאות השתנתה. וזה בכלל לא חדש, אנחנו בארץ ישראל. אבל יורים תחלת, לא, זה עניין דתי, בעניין הדתי חדש עצור מן התורה. פה אני רוצה שמה הציונות? חילונית, תדעו לכם. כי הוא מבדיל בין הנהגה דתית להנהגה, ולכן האדמו"ר מרדין זה לא במקרה של הציונות. הוא היה איש ישר שהבין ששינוי בעולם הוא הכרחי כעובד השם. כי זה חיי עולם נתן בתוכנו. אין חידוש בעניין התחלת. עכשיו בדיוק היה לי טלפון חביב, אני לא אגיד את השם, מבן של רב גדול, שרוצה לקנות לו מתנה תחלת. הוא אומר, אני מקווה שזה לא יהיה חוצפה, ואותו רב גדול וזקן לא הולך לתחלת. אז הוא התייעץ איתי איזה תחלת לקנות לו בשביל שהוא ישמח, הוא ישים את זה. אני מאמין באמונה שלמה שניתן לחדש חידושים שהם מיסודות התורה. וזה לא חדש עצור מן התורה, מי שאומר את זה, הוא כופר בתורה. ורב שמואל גלזנר, שהרב אלחנן ערך אותו, כתב על זה חריף, הוא נין של החתם סופר. הרפורמים גרמו לנו להמית את חיות התורה. פשוט. כי העולם האורתודוקסי נעמד על הרגליים האחוריות, וכל דבר חדש, גם אם הוא אמת לאמיתה, חדש עצור מן התורה. אבל החידוש יעמוד על ענף של הדורות הקודמים ובאותו סגנון. וזה נראה לי דבר מאוד מאוד חשוב. ואני אומר את זה גם לגבי דרכי הלימוד. ואני יוצא חריף נגד הספר של הרב שגר, בתורתו יגה. הספר הוא נכון, אבל הוא יוצר אווירה כאילו אנחנו לומדים אחרת. לא, אנחנו לומדים קומה נוספת, חלק מהערת התורה, נכון, אבל אפילו יהושע, המרשה, רב חיים, הם חלק מאיתנו. הם לא מתים, אני לא הולך לבית קברות, הם נמצאים פה, הם קוראים אור וגידים, הם מתחדשים כל הזמן. זה קומה נוספת. אני מאוד שמחתי שמודיג לרונה בצהל, כאשר הוא ראה את הספרים שלנו, הוא הבין את זה, הוא אמר, יש דרך חדשה, תמשיכו בדרך חדשה, וזה לא סותר את הדרך הישנה, זה קומה נוספת.
זה עניין מהותי מאוד העניין הזה. והאדמור מרדזין בשורש שלו זה דברי אלוהים חיים ממש. ואי הלכה עם חיימת היא מהותית, אני לא סתם מדבר על זה כל כך הרי. כי השאלה אם יש לנו נכונות לשדרוג התורה, שאחרי הגלות אין לך ביטול תורה ואנחנו מוכנים להחיות את התורה, או שאנחנו אנשים שמכת מוות חלה עליהם ולא מחכים כלום. צצה נוכיה למתך כמוצא שלל רב. ואתה צודק לגבי הרב המאיש. אבל אם הוא היה פה, אחרי מה שאמרתי, אז הוא אומר גם אני שמח משקשרים. היה ראוי לעצור פה. מזדהים את דברים, אני רק, אם כבר אני אוסיף שתי הסתייגויות, אחד לעניות דעתי, אנשים לפעמים בתחילת עושים תרתי דה סתרי, וזה מה שצריך גם לבדוק. זאת אומרת, בסוף, זה דרך חובת כל השיטות, אבל בסוף, לכל שיטה יש היגיון משלה, וערבוב ההיגיונות יכול להיות שיש פה בעיה מסוימת. זאת אומרת, לדוגמה, בשיטת הרמב״ם אין עקרונית קשרים, שיטת הרייבד יש חמישה קשרים. אתה צריך לראות שאתה עוקב בעניין החוטים והקשרים, שוב, אפשר לעשות מיקסים, אבל צריך לראות שאתה בסוף לא מייצר תרתי דה סתרי. אני לא, נראה לי שניכנס עכשיו ממש לכל השיטות. שיטת הרמב״ם בעצם עבדנו עליה, היא אולי השיטה הכי פשוטה ליישום והכי פשוטה להבנה. הקשר העליון הוא בתוך החוליה 7 עד 13 חוליות של תכלת, בלי חוליות של לבן בכלל. שיטת הרייבד, יש קשר עליון, יש חמישה קשרים, ומה שיש ביניהם זה לא חוליות, אלא מה שיש ביניהם זה כריכות, 7 כריכות שמתוכם 3 לבן ו-4 תכלת, וכך נראה את הציצית של הרייבד. בשיטות האחרות נעסוק בהמשך, הרב עוד יעביר על זה שיעור, הרב, אתה עוד תעביר שיעור על שיטות של החינוך, הגרה, זה או ש... זה לא נראה לי מהותי, החינוך זה לא נראה מהותי. כן. כן, אוקיי. שיטות זה שיטות שמשלבות בעצם קשרים, 5 קשרים, וחוליות שהן לא חוליות כמו של הרייבד, שהן קריחות, אלא חוליות כמו של הרמב"ם, שהן חוליות של לבן ותכלת. כן, בדיוק. כן, וכמובן שהכל צריך להתבסס על עיקרון שלא דיברתי עליו, של מתחיל בלבן, מסיים בלבן, כל שיטה לפום דרגה דילה. אם זה קריחות, אז הקריחה תתחיל בלבן. ואם זה חוליות, אז יהיה חוליית לבן בהתחלה וחוליית לבן בסוף, ובזה יש מיקסים שונים. רוצה לסיום, מדבר בקצרה גם על המהות של התחלת שבה פתחתי, הגמרא אומרת שהתחלת היא מזכירה את הרקיע, ובסוגיה שלנו למדנו שהרקיע הוא לא חד-ממדי. בעצם ברקיע יש 7 רקיעים, ובין הרקיעים האלה יש 6 אווירים, והאווירים האלה הם גם מהלך תק שנה, 500 שנה לוקח להגיע מרקיע לרקיע, ובעצם השכינה נמצאת מאוד מאוד רחוק, וכשאדם עובר עם התחלת מסע, הוא עובר מסע של עלייה, מחוליה לחוליה, מרקיע לרקיע, עד שהוא מגיע לכיסא הכבוד, נזכר בדברי השם, וחוזר ומקיים את כל מצוות השם. וזה, ככה לפחות אני הבנתי את הגמרא, של 7, לא יפחות משבעה רקיעים, ולא הוסיף, לא יפחות משבע חוליות, ולא הוסיף על 13, כנגד 7 רקיעים ושישה אווירים שביניהם. ומה אתה עונה לתנא של רבי יעקב? אני, אז זה מה שרמזתי קודם, שאמרתי שאני חושב שצריך להיזהר משיטות שיש בהם תרתי דה סתרי. אני חושב, אני לא עיינתי מספיק, אבל על פניו יש בה איזשהו תרתי דה סתרי. כאילו, יש מתחיל בלבן ומסיים בלבן. אני חושב שזה, אני לא עיינתי לעומת, אני רוצה להגיד. בכל הראשונים אין באף ראשון את השיטה של רבי יעקב. תבדקו. לא, זה הוא כותב בכל שם. בכל הראשונים. 2. זה שיש 6, כל מי שמבין במספר 7, כי 7 שונה מ6, כי המלכות שונה מהזר, ושבת שונה מ6 ימים, ולכן יש 7 רקיעים. והרקיע השביעי הוא ההלם. שמה אומרת שהרקיע השמיני הוא עוד הקרח הנורא. לא השמיני אבל, השביעי. אני חושב שזה על השמיני, לא? כן. אחרי 7 רקיעים יש את הרקיע שהוא עוד הקרח הנורא. זה כן, אבל אני חושב שגם ב7 רקיעים, השבעה רקיעים זה כנגד השבת, זה ברור שזה בנוי, גם הימים בבריאה, חסד גבוהה, תבדקו זה לפי השבת, ולכן כמו שלא סופרים את יום ה-50, כך אין תחלת בשביעי, כי יש 7 רקיעים, והרקיע השביעי הוא קשור לכל הקטע. זו תשובה מסוימת לדברים שרדת. מה? כן, לא, אני דיברתי במובן ההלכתי על השיטה, שאני חושב ש... לא, אז אני אומר שלי אין קושיה בכלל. למה אין 7 רקיעים? אין לי קושייה. יש 6 תחלת, יש 7 רקיעים.
מה, אתה לא רואה את הרקיע השביעי נכון? כי הרקיע השביעי הוא משהו למעלה מזה. זה מה שאני רוצה לומר, שהקושיה לא מתחילה בכלל. כן, הקושיה לא מתחילה בכלל. ומה שאתה אומר בצדק, שמתחיל בלבן, אם אני אומר שזה חוליה, אז הפסדתי את זה, והרבבתי את הרמב״ם עם זה. אבל אני אומר מעיקר, אני מפקיע את הקושיה בכלל, ממך רוחנית אני מפקיע את הקושיה, שזה השביעי. אז אני אין לי עסק בנסתרות, אני רק אגיד באמת שה... לא, לא, אני צוחק. שהשבעה רקיעים... חז"ל אומרים שבודקים את המושג של שבעה רקיעים, רואים שזה טרגדיה שבעה רקיעים. זאת אומרת, השכינה נמצאת ברקיע השביעי, זה מאוד מאוד רחוק. בעצם המדרש אומר שבהתחלה השכינה הייתה בגן עדן, תלכת בגן. מה לעשות? שאדם חטא בחטא עץ הדעת טוב ורע, הוא התחיל לסלק את השכינה. התחלה רקיע אחד, ואז דור אנוש, עוד רקיע, עוד רקיע. עד שבסוף עם כל החטאים, היא הגיעה לרקיע השביעי. לא עלינו, לא עלינו שהשכינה כל כך רחוקה. מה עושים הצדיקים? מורידים את השכינה אלינו, אברהם מוריד אותה רקיע, כל אחד מוריד רקיע, עד שהיא מגיעה בסוף אלינו, ואמורה לשכון כאן, שוכן איתם. בהקשר הזה, המקום של הציצית, וזה אולי גם מסביר את היפוך הכיוונים שלה, מה העליון ומה תחתון, הוא לא בהכרח נועד לעלות אותי לרקיע השביעי, הוא במובן מסוים נועד להוריד את השכינה אליי, אני עולה אולי ונזכר ברקיע השביעי, אבל אז אני צריך להחזיר את הציצית אליי, אלא ולא תטור אחרי לבכם ואחרי נכם שלי, שהוא יהווה גילוי שכינה בתוך חיי. הוא לא, הציצית לא בהקשר הזה היא בגד כהונה שתקדש אותי ותקדיש אותי להשם. היא תבוא ותוריד את השכינה. תוריד את השכינה, תזכיר לי את כיסא הכבוד, ותוריד אותו אליי, רקיע אחרי רקיע, עד שהוא יגיע לתוך החיים שלי, וכבר חזרתי וחזרתי כמה פעמים על הסיפור שמובא בגמרא במנחות, שהוא גם מזכיר את השבעה רקיעים, בתומעה, כמו שבעת הרקיעים שבקדושה, יש שם שש מיטות של כסף, אחת של זהב, וביניהם סולמות של כסף, זה ממש נשמע כמו הרקיעים והאווירים שביניהם, או כמו חוליות הציצית אם תרצו, ובסופו של דבר שהוא מגיע הכי למעלה, הציצית תופחת לו על פניו, מחזירה אותו למטה לקרקע, ואז הוא עובר שם תהליך של תיקון, שבסופו של דבר הוא זוכה להשראת שכינה בארץ, הוא זוכה לאותן מצאות שהציע לו באיסור, הציע לו ביתר, והוא לא, הוא לא נמצא ברקיע השביעי, הוא מביא את הרקיע השביעי, שוב, הוא הלך לרקיע השביעי בתומעה, הוא סילק את השכינה. בסופו של חשבון הוא מביא את הרקיע השביעי אל תוך חייו, ובהקשר הזה, צריך עוד להרחיב בדבר מבחינה מחשבתית, אבל הציצית היא לא תשמישי קדושה, היא לא מושכת את האדם אל הקודש, היא תשמישי מצווה שנועדו להביא את הקודש ואת הרקיע השביעי אל תוך חייו של האדם, ואידך פירוש הוא זיל גמור, חזקו ועם צבכם כל המחלים לעשות.